בפתיחת השולחן ערוך כתב הרמ"א רב משה איסרליש: ולא יתבייש מפני בני אדם המלעיגים עליו בעבודת השם יתברך. בשבוע האחרון שוב חזרתי להיות מושא להתקפות פיריות מלוות בהשמצות, בגידופים, בשקרים ובפייק ניוז. אבל אני כבר רגיל. מכיוון שלא נכנסתי לפוליטיקה בשביל לקבל לייקים ומחיאות כפיים, אלא בשביל לממש את הערכים שבשמם באתי, אין שום מצב שמשהו מכל המתקפות הללו יזיז אותי מדרכי. אדוני היושב ראש, ראש ממשלת איטליה, ג'ורג'יה מלוני, הכריזה על חודש הגאווה המשפחתית שבו יעלו על נס ערכי המשפחה המסורתית. אני רוצה לברך אותה על האומץ ועל היכולת לעמוד בקומה זקופה מול כל המתקפות שהיא מן הסתם חובה. אני מזכיר שזוהי מלוני שבנאום לפני 4 שנים אמרה כך, ואני מצטט: למה המשפחה היא אויב? למה המשפחה היא כל כך מפחידה? יש תשובה אחת לכל השאלות האלה: כי זה מגדיר אותנו, כי זו הזהות שלנו, כי כל מה שמגדיר אותנו כעת הוא אויב עבור אלה שלא רוצים שתהיה לנו יותר זהות. לכן הם תוקפים את הזהות הלאומית, הם תוקפים את הזהות הדתית, הם תוקפים את הזהות המינית, והם תוקפים את הזהות המשפחתית. אני חייבת להיות אזרח X, מגדר X, הורה 1, הורה 2. אני חייבת להיות מספר. זו הסיבה למה אנחנו כל כך מפחידים היום. כי אנחנו לא רוצים להיות מספרים. אנחנו כאן כדי לומר שאנחנו לא מספרים. אנחנו נגן על הערך של האדם האנושי, של כל אדם בודד, כי לכל אחד מאיתנו יש קוד גנטי ייחודי ובלתי ניתן לחזרה. תאהבו את זה או לא, נגן על הקודש, נגן על אלוקים, נגן על המדינה ועל המשפחה. אנחנו נעשה את זה כדי להגן על החופש שלנו. זו המשימה שלנו, זו הסיבה שהגעתי לכאן היום. ואני עדיין מצטט אותה. צ'סטרטון, שהוא היה פילוסוף, סופר, מחזאי, והמשורר האנגלי שחי לפני כ-100 שנה, כתב כבר לפני יותר מ-100 שנים: עוד יודלקו מדורות כדי להעיד ש2 + 2 = 4, חרבות יישלפו כדי להוכיח שהעלים ירוקים בקיץ. הזמן הזה הגיע, רבותיי, אנחנו מוכנים. עד כאן ציטוט מדבריה של ראש ממשלת איטליה. מילים כדורבנות. אנחנו אמנם לא מדליקים מדורות ולא שולפים חרבות, אבל אני ומפלגתי בהחלט מוכנים להיאבק על החזרת השפיות לעם ישראל ולאנושות כולה.